אברהם עומד ושואל מי זה, וזה לא סתם שאלה של מי זה ומה זה בשביל להיות סקרן. זה שאם הוא ברא את העולם, אז יש לעולם תכלית. ואם יש לעולם תכלית, מה התכלית שלי בתוך העולם? וזה אברהם. יש כאלה חוקרים, מדען. בשביל מה הוא רוצה לדעת איך העולם עובד? תגידו לי, של מה? שיגידו לו לכיפק, יעשו לו כפיים ויתנו לו פרס ויכתבו אותו בהיסטוריה. זה היה הוא וזה היה הוא וזה... מה? אבל ראית, אבל התבוננת, אבל עקבת אחרי הבריאה, אבל ראית פילי פלאות, ראית מי ברא, הוא מי ברא אלה. הלכת ועשית עבור, לקחת את הכל כדי להגיד שלד דין ולד דיין, אין דין, אין דיין, בר מינה. It is a long story. זה מה שאתה להגיד, זה סיפור ארוך, זה מיליארדים שנים, ביבלת את השכל. תסתכל על הבריאה. תסתכל על הסדר. ואם יש כאן סדר, אז מישהו סידר. ומישהו סידר, אז ודאי שיש לו מטרה, כי אף אחד לא עושה שום איזה דבר ללא מטרה. ואם אני בתוך המטרה הזאת נזר הבריאה, אז ודאי שאני עיקר העולם. ואם אני עיקר העולם, מה המטרה שלי פה? לקום, להיוולד, לפקוד, לגדול, טיטול, מורידים את הטיטול, מורידים את המוצץ, מתחילים ללכת, מתקדמים בחיים, מה המטרה? גודלים, גודלים, עולים ימי העלייה, ימי העמידה וימי הירידה, מתחילים להיות זקנים, ומתים, ועל כל מחלות ואיסורים בר מינן, וצרות, וערבים יורים טילים, ובשביל מה כל החיים האלה, שמישהו ספר. למה? פתחים, פחדים, בר מינן שאנשים נפגעי חרדה, יש אנשים איבדו, שמעתי היום משכנה מישהי בר מינן, איבדה את ההכרה מהפחד. מה זה? מה זה החיים האלה? מי צריך את הדבר הזה? תגידו לי, מה צריך להיוולד בכלל? נוח לו לאדם שלא נברא. הוא משנברא יפשפש במעשיו. במה יפשפש? למה יפשפש במעשיו? אז למה נבראת בכל זאת? אם נוח לו שלא נברא. אם נוח לך שלא נבראת, אז למה... אז מה, הקדוש ברוך הוא, רגע, רגע. רבותיי, אתם יודעים איזו החלטה וקביעה מפחידה הזאת? נוח לו לאדם שלא נברא, זה כביכול חס ושלום, חמיס על מה אומרים. חס ושלום, חס ושלום, עשה משהו שהוא לא... הוא לא תקין. נוח לו שלא נברא. רגע, אז כזו הוא עשה לאדם משהו, לא טוב? התשובה היא אחת, מי שנברא יפשפש במעשה. אח שלי, אתה כבר נבראת. אם באמת אתה לא תתבונן ולא תפשפש, אז לא נוח. אבל אם תפשפש, אז ודאי שכבר נוח. אז יפשפש במעשה וישאל את עצמו, למה נולדתי? ולמה אני מת? בשביל מה שמביא אותי לפה? יש כאן בריאה מפלאה ומסודרת, ובתוכה אני ניצר האדם. ואני השליט על כולם. הורדו בדגת הים, אני שולט על החיות, על הבהמות, על העופות. האדם הוא השליט פה. הוא שולט על כולם.